ערב טוב לראש מועצת חבל מודיעין, מר שמעון שושן, לאנשי מושב נחלים ולכל מי שארגן את האירוע הערב. אני רוצה להודות לכם בשם ארגון ההגנה בפתח תקווה שלקחתם על עצמכם לשמר את מנהג ארגון ההגנה בפתח תקווה לציין את כ"ט בנובמבר במקום זה. אנשי ההגנה בפתח תקווה מתבגרים ואתם מוזמנים להיות דור ההמשך לשנים הבאות. ולציין אירוע זה כולל ליד האנדרטה שהקמנו יחד בכוחות משותפים. בהמשך הדרך בהרצאות שינחילו את ההיסטוריה ומורשת ההגנה לדורות הבאים. תודה. עד שהוא יושב. יושב, זהו.